כאן היה, כבר אי אפשר לזהות. אני זוכר, פה נראה, כן, פה זה היה. כן, משהו כזה, ופה היה. כאן. כן, נכון, היה כמו סריטות כאלה. יפה, ושם לא הוצאתי, בוא נראה. הכי יפה, כאן זה היה ממש רציני. פה היה שבר גדול. פה. את רואה? פה, נכון. פה, בדיוק פה. לא, רגע. הנה, זה. כן. גם פה היה. גם פה היה, אבל. הנה, ודאי. נכון, המדבקה היא כאן. בטח. יפה מאוד. יפה מאוד. פה אני אוריד עוד את המדבקות. כאן היה. כאן היה. אני צריך בקירות עוד מעט. ללטש. תפינישים פה. טוב, אני אלטש אותך. שמה ושם, בשניהם, נכון? נכון. בסדר. כאן היה ותיקנתי. וואו. בוא נראה. חדר, כן. חדר היה, לא רואים יותר. תראו. כן, זה היה פה שתי שברים, איזה קטע. לא רואים כלום. וחשבתי שזה קשה. פחדתי שזה קשה. לא, דווקא זה צבע קל היה. יפה מאוד.